בוקר טוב ושבוע טוב, השיעור השבועי, פרשת בהר בחוקותיי. לרפואת הפצועים והחולים, להצלחת חיילינו בעזרת השם לגאולה שלמה. בפרק כ"ו, פסוק ח', פרשת בחוקותיי, נאמר: ורדפו מכם 500 ו100 מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. 5 אנשים מבני ישראל רודפים 100 מהאויבים, ו100 מבני ישראל רודפים רבבה, 10,000. רש"י תוהה ושואל, וכי ככה חשבון? אם היחס 5 רודפים 100 זה 1 ל-20, אז 100 רודפים רק 2,000. וכדי לרדוף רבבה צריך 500, 5 פעמים 2,000. אם כן, איך מגיע חשבון 500 ו100 רודפים רבבה? רש"י מתרץ, אומר פשוט מאוד, אינו דומה מועטין המקיימים את התורה לרבים המקיימים את התורה. כמה שיש יותר, זה לא הולך ביחס ישיר, אלא במכפלות קופצות, כמו טור גיאומטרי. ולכן, כאשר יש 100, זה לא פי 20 מ5, אלא יותר מזה. הסבר שני אפשר לומר, כי כל ההתרחשות כאן היא לא כדרך הטבע. ו5 רודפים 100 זה טבעי, זה לא טבעי. לכן, גם אחר כך, 100 רודפים רבבה גם כן לא טבעי. זה לא היחס שהוא צריך לשמר כיחס חשבוני. אפשר להסביר גם בדרך אחרת. כתוב, ורדפו מכם 500, ואחר כך כתוב עוד פעם, ורדפו מכם, ו100 מכם רבבה ירדופו. מה לכתוב עוד פעם מכם? אלא 5 שרודפים 100, אלה רש"י אומר החלשים שבכם. אז כנראה שתלוי במי רודף ומי נרדף. לפעמים החלשים רודפים, אז צריך יחס של 5 ל100. ואם גיבורים רודפים, ובמיוחד אם האויב חלש, אז מספיק 100 לרבבה. נאמר בדרך שלישית הסבר, פשוט מאוד. זה לא באמת מתאר את היחס של המלחמה, או של הרודפים לנרדפים, אלא התפתחות בשדה הקרב. בהתחלה באים לקרב, עם ישראל בוטח בשם, ואז קורה ש5 ממנו רודפים 100. כשהאויב כבר מתחיל לברוח, הוא נכנס לפניקה, ואז לא רק 100 בורחים, אלא יותר. ואז מספיק ש100 ירדפו רבבה. 100 ירדפו 10,000. זאת אומרת, היחס גדל בגלל הפניקה והבהלה שאוחזת במחנה האויב. ראינו את זה בכמה מלחמות, כאשר הצבא המצרי, במיוחד מלחמת 6 הימים, ברח, אף על פי שהיה במספרים גדולים. מה ללמד אותנו מכאן? א', שכמה שיש יותר בעם ישראל מצטרפים, אז הכוח שלו גדל, וכמה שיש חיילים שמוכנים לרדוף את האויב ולהילחם למען ישראל, הקדוש ברוך הוא מסייעם ונותן להם כוח יותר מאשר כוחם המספרי כדי להתגבר על האויב. יהי רצון שאויבינו יקרבו לפנינו. שבוע טוב.